Hey guys, welcome back to FTD Speaks. Okay, so we're looking at the forbidden chapter in the Hebrew Bible. What's this all about, guys? This is gonna be a good one, so stick around till the end. I'll share my thoughts about it afterwards. פרק אחד בתוך הספר הזה שבעצם היו מקריאים אותו בבתי הכנסת בעבר ואז הרבנים החליטו להוציא את זה מההפטרה. היום זה נחשב הפרק האסור. האם שמעת על זה עוד פעם? לא שמעת על זה. האם את רוצה לראות מה נסתר בפרק הזה? יש לך את זה? יש לי פה בתנך. רוצה לדעת כמה שיותר על זה, האמת היא. בעצם בגלל זה אנחנו עושים את התוכנית הזאת, כי רוב האנשים לא קראו את הפרק הזה בכלל, כי לא קוראים את זה עוד בבתי הכנסת. הפרק הוא ישעיהו נ"ג, נבואה מאוד חשובה על מי המשיח יהיה, ולמשך 1,700 שנים, מאז שהוא כתב את זה, כמעט כל הרבנים וחז"ל האמינו שזה פרק שמדבר על המשיח. בעצם גם בתלמוד, בסנהדרין צדיק ח', גם ילקוט שמעוני, הזוהר, הרמב״ם, האמינו שהפרק הזה מדבר על המשיח. אז עכשיו אנחנו מגיעים לקטע הכי כיפי, שאנחנו נקרא כמה קטעים מאותו פרק ונראה על מה זה מדבר. זה וחדל אישים, איש מחובות, וידוע חולי, וכמסתר פנים ממנו נבזה ולא חשבנו הוא. הוא היה בזוי ודחוי על ידי בני אדם, איש ידע כאבי ומחלות. הוא היה כמו אדם שמסתירים ממנו את הפנים, בזוי וחסר ערך. שזה מדבר העניין הזה על המשיח. על המשיח. זה חזק מאוד. אדם ש... כמו שכתוב, בזוי ודחוי על ידי החרבה. העם שלנו היה משוכנע שהוא שלילי. לא יודע למה. לא קיבלו אותו. חולוינו הוא נשא ומכאובנו סבלה ואנחנו חשבנו הוא נגוע מוכה אלוהים מעונה אכן הוא נשא את המחלות שלנו סבל את הכאבים שלנו ואנחנו התייחסנו אליו כמו אל חולה במחלה קשה שאלוהים גרם לו להיות מושפל ומעונה הוא לקח את כל הכאב ואת כל הסבל ואת כל המחלות עליו ובכל זאת אנו דחו אותו הוא עשה לנו טוב ובעצם נתנו לו רע בחזרה. הוא סובל בגללנו, בגלל כל בעצם העבירות שאנחנו עושים, אז הוא סובל את הכאב הזה. הוא נתן לנו מעצמו, הוא סבל בשבילנו, הוא לקח את המחלות שלנו, את כל החטאים שלנו. מעוצר וממשפט לוקח את דורו, מי ישוחח, כי נגזר מארץ חיים, מפשע עמי, נגע למו. ויתן את רשעים קברו ואת עשיר במותיו, הלא חמס עשה ולא מרמה בפיו. בפסוק 12 כתוב, תחת אשר הערה למוות נפשו. מה התוצאה של הסבל שלו בסופו של דבר? הוא מת. הוא מת. הוא ימות. עם עשירים, איזה כיף. אני גם רוצה. אז קיצר ישימו אותו על דברים שהוא לא עשה. הוא מת, אבל לא מוות עם כבוד. קודם כל, האם זה משהו ששמעת על המשיח, שכל הדברים האלה אמורים לקרות לו? לא. זה לא. יש גם את התיאור הזה, לא רק בפסוקים אלה, אבל גם בסחריה, בדניאל, במקומות אחרים, וגם הרבנים העתיקים הבינו שהמשיח אמור לסבול. והוא מחולל מפשענו, מדוכא מהבנותינו, מוסר שלומנו עליו, ובחבורתו נרפא לנו. כולנו כצון טעינו, איש לדרכו פנינו, והשם יפגיע בו את אבון כולנו. אבל הוא נפצע בגלל הפשעים שלנו, בגלל החטאים שלנו, מושפל, נענש כדי שלנו יהיה שלום, בזכות הפצע שלו נרפאנו. כולנו עבדנו כמו צאן, כל אחד מאיתנו פנה לדרכו, אבל אדוני הטיל את האחריות על החטאים של כולנו. הבנתי, על פי הפסוקים, כאילו הוא יספוג את החולי והרוע שלנו, וזה ירפא אותנו, והוא בעצם יהיה בן אדם שנענש, שהוא ייקח על עצמו את כל ה... אוקיי. הוא ייקח את כל העוונות שלנו, ואת כל המכאובים, ואת כל מה שעברנו. הוא לקח על עצמו את הכל. שכל החטאים וכל הדברים הרעים וכל העונש הכבד, אלוהים כאילו הכניס את זה באדם אחד. אז על כל אחד מאיתנו לשאול, האם יש בי חטא, האם פעם גנבת משהו, אפילו משהו קטן, או משהו להוריד משהו מהאינטרנט שלא שייך לך? מי לא? למשל, האם אי פעם שיקרת? כן.
בוודאי, כל אחד משתף. גם אני לא זכאי בזה. האם אי פעם חמדת? כן. ברור, אני חוטא גדול. וגם לפי אתן לך כל המחשבות וגישות הרעות שלנו, כמו אנוכיות או הגאווה או כל הדברים כאלה, הם גם נחשבים לחטא. אז אם למשל אנחנו היינו מקרינים כל המחשבות שלך על מסך, וכולם שמכיר אותך היו רואים אותם, היית רואה רק מחשבות טובות שם, או גם כמה לא טובות? גם וגם, גם וגם, כן. קודם כל, ברור שתראה גם מחשבות לא טובות, אז כל האנשים, גם הצדיק שבצדיקים, יהיה להם מחשבות רעות בראש. אבל היו לפעמים מחשבות שהייתי אומרת, אם היא הייתה נעלמת, זה היה טוב. אלוהים הוא קדוש וטהור לגמרי, והוא לא יכול להיות בנוכחות של חטא. אז זה בעצם החטא שלנו מפריד אותנו ממנו, ומגיע לנו בסופו של דבר גם עונש. כתוב ביחזקאל 18 פסוק 4 שהעונש שמגיע לנו זה מוות. בסופו של דבר הפרדה מאלוהים לנצח, כי... לא הייתי רוצה. אז בסוף אתה חושב שאתה צריך סליחה וכפרה על החטאים שלך או לא? כן, 100%. גם אני, גם כולן בעצם, אין מישהו שלא. אבל יש גם חדשות טובות, כי אלוהים הוא לא רק שופט, הוא גם אבא שאוהב אותנו. ולכן הוא נתן בתורה את המערכת הקורבנות. הקורבן היה לוקח על עצמו את החטאים של אותו בן אדם. כתוב שהקורבנות יפסקו, ושבמקום הקורבנות שהיו, אלוהים ישלח בן אדם שיקרא המשיח. שיקח על עצמו את כל החטאים. בדיוק, וזה מה שקראנו עכשיו. אלוהים נתן לנו בתנ"ך תיאור מאוד ספציפית של מי המשיח יהיה כדי שנזהה אותו ולא נפספס אותו. וכמובן זה מאוד קריטי שנדע מיהו הבן אדם הזה, כי בלעדיו אין לנו את הכפרה והסליחה כדי שהוא ייקח את החטאים שלנו. כתוב בדניאל פרק ט' שהוא חייב לבוא לפני חורבן בית המקדש השני. אז בעצם זה היה ב-70 לספירה. אז המשיח היה חייב לבוא לפני זה, לפי התנ"ך. כתוב גם במיכה ה' שהמשיח הזה יוולד בבית לחם. וגם כתוב בישעיהו, מה שקראנו עכשיו, ישעיהו נ"ג, שהעם שלנו נדחה אותו בהתחלה, ושהוא יסבול וימות. וכתוב בפסוקים אחרי זה, אחרי שהוא ימות הוא יקום לתחייה, ואז כתוב שגויים רבים יקבלו אותו, והם יכירו את אלוהי ישראל בגללו. אז עכשיו, מהתיאורים הללו, מהתנ"ך, יש מישהו בהיסטוריה שהגשים את הדברים האלה? אני לא יודעת. לא, לי לא ידוע. לך ידוע? יש מישהו שהגשים את זה? לא, לא שאני חושב. יכול להיות שיש... נדע, תגיד לי עכשיו. אבל עכשיו לא עלה לי לראש. קונס המיינד. ישו. שמע, שוב אני חייב להזכיר שאני לא מאמין בזה בכלל, אבל לפי הסיפורים וכל מה ששמעתי, כן, זה מתאים לישוע. עשו ממנו איש קטן לאיש גדול, שהוא בעצם כן עשה מעשים טובים. תראה, אני מאמין שישוע, שבא לפני חורבן בית המקדש, שהוא הקשים את אלה בדיוק, הוא בא לפני 70 לספירה, הוא נולד בבית לחם, שהעם שלנו דחה אותו, הוא סבל ומת, אבל הוא קם לתחייה. היו 500 אנשים יהודים שראו אותו חי אחרי שהוא מת, והם כתבו עליו, וגם כמובן הגויים קיבלו אותו אפילו מיליארדים, והמשיח אמר, אני אקח את זה על עצמי, אני, כל הסבל והעונש שהיה מגיע לכם, אני אקח את זה על עצמי. אבל כדי לקבל את זה, אנחנו חייבים לעשות מה שהיו עושים אז. מתוודים על החטאים, מצטערים עליהם, להתחייב לא לעשות אותם עוד, וגם להאמין ולהעביר את החטאים שלנו עליו. רק אם אנחנו נאמין באותו משיח ונקבל אותו, אז הוא יקבל את כל החטא שלנו על עצמו. לא נראה לי ששמעתי את הדברים האלה בגלל שהנושא מגיע לישו, כבר יש כזה מחסום שלא רוצים אפילו לחשוב על זה, לא רוצים לפתוח את הראש, להיות... באמת, להביא לזה מחשבה קצת. זה... לא יודע, מסתכלים עליו כאילו... כן, כמו שכתוב בפסוק הזה, ש... דחו אותו.
like change our lives. All right, guys, so I didn't expect this video to be in Hebrew, so I'm doing my best to read the subtitles. I always hate when this happens, especially when I don't pre-watch videos, but this was coming from a Jewish perspective, looking at the Jewish Hebrew scriptures, reading it in Hebrew, seeing exactly what it says. And this passage is, scholars would hold that this is describing the Messiah. The Messiah is going to be rejected. He's going to be mistreated. And eventually he's going to take the sins of the people upon himself. And he's going to, I think it said, pour out his soul onto death. So they're concluding that, yeah, this means that the Messiah is going to take the sins and punishment and he's going to die. And that there, that's a Jewish belief that coincides with the Christian belief of Jesus and what happened. He died for the sins of the world. And, you know, Christians point to the Jewish Bible and say, like, look, even your scriptures, the exact belief is there for the Messiah. But whether or not Jews believe that Jesus was the Messiah, that's, I guess, what this video was trying to highlight. There are some Jews that believe that. There are some that still don't. And maybe they're looking for, you know, somebody else to fit that criteria. Now, this also, I know, goes completely against the Muslim narrative that Jesus actually didn't die, but he was taken up into heaven. So I know Muslims believe that these scriptures were corrupted, and Islam teaches that the Messiah was taken up, completely spared from death, and that he didn't take all the sins of the world or anything like that. So that's where we get some sort of disagreements when it comes to the various religions. It's like the Jews, for the most part, are saying that Jesus wasn't the Messiah, but here's the criteria of the Messiah. Christians are saying that, well, Jesus fits the Jewish narrative of the Messiah, and it's Jesus, except Jesus, you know, today. And then the Muslims are saying that, okay, none of that even happened in the first place. That is corrupted. This is actually what happened. So you see, there's a whole lot of various views and teachings about this subject. That's why I think that it's such a charged and such a big and broad subject, because there's so much that can be said and read and looked into about this. And there we have it. We have the Jews, Christians, Muslims have various different beliefs about this. But yeah, I want to hear your thoughts about this, guys. Do you think that all of these views can be reconciled into one view? Maybe there's something that Jews, Christians, and Muslims are missing to sort of reconcile every single thing? Or do you believe that there's absolutely no way that these views can be reconciled whatsoever? Would love to hear your thoughts about this down below. All right, guys, that's it for me. I'm done talking. I'm gonna get out of here. I got some more videos to do for you guys. So if you do have any recommendations for videos that you want to see reacted to, you can follow me on Instagram. I'll link to that below. And then you can send me a DM of the video or videos that you'd like to see me react to. And I'll do my best to get to them as quickly as I can, guys. I promise. All right. See you in the next one. Later.